איך מכינים את הבצק הפריך הזה שאני עושה. והחלטתי פשוט לצלם את זה, ולשלוח את זה לאנשים שביקשו ממני. היי אנשים. בכל מקרה, אז הסיבה שקוראים לזה בצק 1, 2, 3, זה בגלל שיש לנו שם 100 גרם סוכר, 200 חמאה, 300 קמח. 1, 2, 3. יופי. מוכנים? כן. בואו לעבודה. אוקיי, אז הכינותי לי מראש 100 סוכר, 200 חמאה, 300 קמח, וביצה עם תמצית וניל. אז אנחנו עכשיו נשים את החמאה והסוכר ונלוש אותה. הכל עם הידיים. אני אוהבת ללוש רק עם הידיים. לא צריך מיקסרים, לא צריך בלגן, סתם צריך. אוקיי, אז אנחנו רוצים להכניס את כל הסוכר לתוך החמאה, להבליע אותו פנימה. את יכולה לראות כאן אפילו, כבר עוד רגע, אנחנו לא נראה סוכר. החמאה גם, בואו נזכיר את זה, הייתה בחוץ בשעתיים לפני. יותר קל לעבוד ככה. אחרי החמאה והסוכר, אנחנו נוסיף את הביצה ותמצית הווניל. ושוב נלוש את זה. קצת מגעיל, אבל עוד מעט שנראה את התוצאה של הבצק, אנחנו נשכח מכל הגועל הזה. אוקיי, סיימנו. ועכשיו אנחנו מוסיפים את כמה קמח היה לנו? 300? נכון. אנחנו נוסיף את הקמח. נעשה שזה יהיה מסודר כמו בטלוויזיה. ואנחנו נלוש את זה עכשיו. בינתיים אפשר לדבר על כל מיני דברים. הבצק הזה, אני אסביר גם, אפשר להקפיא אותו, אפשר להשאיר אותו לפחות שנה אפילו במקרר. אני לא בטוחה לגבי זה, בואו נלך על כמה חודשים. וזה בצק ממש ממש כיפי. בגלל זה אני כל הזמן עושה אותו. כי אפשר להשתמש בו גם לרולד התמרים, וגם לעוגיות חמאה, וגם לקלטית. קלטית זה התחתית של הפאי. ולהרבה סוגים של עוגיות, עוגיות ריבה. אוקיי, אנחנו פשוט נעביר את זה לשולחן כי אין לי עצבים. ואנחנו נלוש ככה. שימי לב, את רואה כבר את הבצק? את רואה אותו? את רואה? משהו בסגנון. אוקיי. יפה, אתה עושה יפה. מומחית את. בצק. כמובן שצריך לשטוף ידיים. בדיוק רציתי לשאול אותך את זה. אוקיי. והנה לנו בצק חמוד ומוכן. וקטן. מה זהו? כן, זה הבצק. וואי, פשוט מאוד להכין אותו. עכשיו, בצק פריך אוהב לנוח. אנחנו נשים אותו איזה רבע שעה ככה במקרר, ואז אפשר כבר לעשות את מה שרוצים. לרדד אותו וזה. אוקיי, שים לב איזה בצק פריך חמוד יש לנו. איזה חתיכו. אוקיי? יאללה ביי. יאללה ביי, תעשי שלום. ביי.